צהריים טובים לכולם. אתם מוזמנים להצטרף אליי לשיעור מתמטיקה בנושא אחוזים. יכול להיות שלא כולכם יודעים אחוזים, יכול להיות שלא כולכם התחלתם כבר ללמוד אחוזים, אולי חלקכם בהתחלה, אולי חלקכם כבר למדתם, אני מבטיחה שהשיעור יהיה טוב לכולם. מה אנחנו צריכים לשיעור הזה? אז אנחנו צריכים, קודם כל אני אעבור על מה אנחנו נלמד היום. אנחנו נלמד היום, היכן אנחנו נפגשים עם המושג אחוז בחיי היום-יום, אנחנו שומעים את המילה אחוזים הרבה מאוד מסביבנו. אנחנו נלמד מה הקשר בין צביעה של קירות, בין משבצות במחברת לבין אחוזים. ואנחנו בסוף השיעור נסכם אותו בקצרה, ואני אתן לכם גם משימה קטנה ונחמדה לתרגום. לשיעור עצמו מה אתם צריכים? אתם צריכים מחברת, עפרונות וכדאי טושים או צבעים. קחו כמה שניות ללכת להביא, אני אחכה רגע קטן. מתכוננים? יאללה, אנחנו ממשיכים. מתחילים בעצם את השיעור. אז בואו תסתכלו בתמונות שלפניכם, אלה תמונות שבטוח אתם מכירים וראיתם שמופיע בהם הסימן אחוז, המושג אחוז. מה אנחנו בעצם רואים פה? שאלות שאנחנו שואלים כל יום. כמה אחוזים יש לי בסוללה? הטענתי מספיק או לא הטענתי מספיק את הפלאפון? וואו, קיבלתי 100% במבחן. איזה אלופה אני. אמא, באה לשופינג? ראיתי עכשיו שיש סיילים מטורפים, 50% הנחה במלא חנויות. אז את זה אנחנו מכירים, אנחנו רואים את זה מסביב המון. בפרסומות בטלוויזיה אנחנו רואים את זה אצלנו בבית, אנחנו רואים את זה ברחוב, אצל חברים, אצל אנשים. ולא רק זה, אנחנו גם מדברים באחוזים. איזה מילים אנחנו אומרים, באיזה משפטים, באיזה מצבים אנחנו משתמשים באחוזים במלל שלנו. תגידי, את בטוחה? בטוחה ב100%. תראו את הילד שאומר, אחרי שהשקענו כל כך הרבה בפרויקט, אני בטוח שתהיה לנו הצלחה של 100%. ואת המשפט הזה בטוח גם שמעתם איפשהו. נראה לי שיש סיכוי של 50-50 שירד היום גשם. אז מה זה בעצם אחוז? אנחנו רוצים להבין מהי משמעות האחוז, וכדי להבין את המושג הזה, נתחיל מסיפור קטן. לקראת חג הפסח, שהולך ומתקרב, תלמידי כיתה ה'-ו' החליטו שהם רוצים לחדש את המועדון השכונתי ולצבוע את הקירות בפנים מחדש. כל ילד בחר קיר אחר לצביעה. אנחנו רואים פה את הקירות ואת הילדים שצובעים אותם. מה לדעתכם? באיזה צבע השתמשו לצבוע 100% מהקיר? איזה קיר אתם רואים פה ש100% ממנו צבוע? באיזה צבע הוא? מעולה, בצבע כחול. 100% מהקיר הכחול צבוע. ומה לגבי 50%? אם אתם יודעים מהו 100%, האם אתם יכולים לנחש כמה הם 50%? איזה קיר פה 50% ממנו צבוע? מעולה, הקיר הירוק. 50% מהקיר הירוק צבוע. 3 רבעים. זוכרים שברים? 3 רבעים. איזה קיר אתם רואים פה שהחלק הצבוע ממנו מהווה 3 רבעים ממנו? יפה מאוד. הקיר הצהוב. עכשיו שאלה למחשבה. תסתכלו רגע על הקיר שהילדה התחילה לצבוע בוורוד. מה אתם אומרים על הקיר הזה? האם צבוע ממנו יותר מ-50%? האם צבוע ממנו פחות מ-50%? מעניין מה התשובה. אנחנו נראה את זה בהמשך. ואני אגיד לכם עוד משהו. יכול להיות שלא עניתם נכון לכל השאלות ששאלתי עד עכשיו. וזה בסדר גמור. אני מבטיחה לכם שעד סוף השיעור אתם תדעו לענות על הכל מצוין. בואו נתחיל להבין מהו אחוז. אז יש לנו כאן ריבוע. הריבוע הזה מחולק ל10 שורות ול10 טורים. ככה שנוצרו משבצות ריבועים קטנים בתוך הריבוע הגדול. כמה ריבועים קטנים יש בתוך הריבוע הגדול? מעולה. 100 משבצות, 100 ריבועים קטנים. דומה למחברת החשבון, נכון? עכשיו מה שאני עושה, צבעתי ריבוע אחד קטנטן, משבצת אחת קטנה בתוך הריבוע הגדול. איזה מספר מתאים, איזה מספר מתאר את החלק הצבוע? מהו בעצם החלק הצבוע? איך אנחנו קוראים לו? חלק אחד
מתוך 100 חלקים בתוך הריבוע כולו. החלק הזה נקרא מאית, 1 חלקי 100. מי שלמד כבר מספרים עשרוניים יודע שגם מאית אנחנו יכולים לכתוב כמספר עשרוני, והמספר העשרוני המתאים הוא 0.01. ושוב, יכול להיות שלא למדתם עדיין מספרים עשרוניים, או שלא למדתם עדיין מאיות ואתם לא יודעים איך כותבים מאית כמספר עשרוני. הכל בסדר, אתם לא חייבים לדעת מספרים עשרוניים כדי להבין את משמעות האחוז. אבל מכיוון שהשיעור מיועד גם לכיתה ה' וגם לכיתה ו', אני מוסיפה פה גם את המספרים העשרוניים שתלמידי כיתות ו' בוודאי מכירים. בואו נראה עוד דוגמה. סליחה, לפני שנראה עוד דוגמה, אנחנו נסביר את מושג האחוז, כי אנחנו בעצם כבר נגענו בו. במקום שאנחנו נגיד שמאית 1 מהריבוע צבועה, אנחנו יכולים לומר שאחוז 1 מהריבוע צבוע. ואז אני יכולה לכתוב שבעצם אחוז 1 מהריבוע צבוע. מאית 1, 0.01 ואחוז 1 הם בעצם חלקים שווי ערך. מה יקרה אם אני אצבע את כל הריבוע כולו? כמה אחוזים מהריבוע יהיו צבועים? יפה מאוד, בכל הריבוע כולו יש 100 חלקים שווים, ולכן 100%, 100 מאיות, הם שוות ערך ל100%. בואו נתרגל שוב. אז יש לנו כרגע ריבוע, והריבוע הזה צבועות משבצות. כמה משבצות צבועות בתוך הריבוע? מעולה, 19 משבצות. איזה שבר מתאים לחלק הצבוע? נהדר, 19 חלקי 100, 19 מאיות. ומהו המספר העשרוני המתאים לשבר הזה? למי שיודע. 0.19, מעולה. ואם אמרנו שלמאית אנחנו יכולים לקרוא גם אחוז, אז אם 19 מאיות צבועות, אז כמה אחוזים צבועים מהריבוע? 19% מהריבוע צבועים, כל הכבוד. בואו נעשה דוגמה נוספת. הנה יש לנו שוב את אותו ריבוע עם 100 משבצות, וחלק מהמשבצות צבועות. כמה משבצות צבועות בריבוע? נהדר, 7 משבצות. מהו החלק בשבר המתאים לחלק הצבוע? 7 מאיות שהם 7 חלקי 100. נהדר. ומהו המספר העשרוני המתאים? בואו נראה אם אתם לא מתבלבלים כאן. 0.07, מעולה. ואם 7 מאיות צבועות, אז כמה זה באחוזים? 7%, מצוין, איזה נהדרים אתם. עכשיו בואו נתרגל את זה טיפה הפוך. אם אני אומרת לכם שאני לוקחת את אותו ריבוע שהיה לנו קודם, עם 100 משבצות, ואני רוצה לצבוע 8% מתוכו, כמה משבצות אני צריכה לצבוע? 8 משבצות, מצוין, כל הכבוד, וככה הוא ייראה. אגב, אני יכולה לצבוע כל 8 משבצות שהם שאני רוצה בתוך הריבוע, והם עדיין יהיו 8% משטח הריבוע. מה לגבי 45%? אם אני רוצה לקחת ריבוע ולצבוע 45% מהמשבצות שבתוכו, כמה משבצות אני צריכה לצבוע בריבוע הזה? נהדר, 45 משבצות. הנה הדוגמה שאני צבעתי, אבל כמובן שאתם יכולים לצבוע בכל דרך שהיא 45 משבצות. אז רגע, עכשיו יש לי שאלה. אם זה לא בריבוע, אם אני אקח כל צורה אחרת שהיא, והיא לא תהיה מחולקת למשבצות, לא יהיו לי בה 100 משבצות, האם גם אז אני יכולה לדעת כמה אחוז מהצורה צבוע? איזה אחוז, איזה חלק מהצורה צבוע? או שפה אני כבר לא יכולה, אני יכולה לעשות את זה רק בריבוע למשבצות. בואו ננסה רגע. יש לנו כאן עיגול, והעיגול צבוע. אתם יכולים לנסות ולתאר לי, לנחש, לתת לי את התשובה לכמה אחוזים מהעיגול צבועי? אני בטוחה שחלק מכם אמרתם 100%. ולמה 100%? בואו נראה, זה באמת דומה מאוד למה שעשינו מקודם עם הריבוע. בריבוע, כשראינו שכל המשבצות צבועות,
אמרנו שאם כל הריבוע כולו צבוע, אז 100% ממנו צבוע. גם כאן, אם כל העיגול כולו צבוע, 100% מהעיגול צבועים. בואו נראה אתכם עכשיו. מה לגבי העיגול הזה? האמת היא שלא תכננתי לתת לכם את הפתרון. הפתרון היה צריך להופיע אחר כך, אבל משהו פה בהנפשה של המצגת לא עבד לי כמו שצריך, אז אנחנו נסתכל רגע על הפתרון. חצי מהעיגול צבוע. זה כולכם יודעים, את זה למדתם כבר מכיתה ג' אני בטוחה. חצי מהעיגול צבוע. אם אנחנו מדברים, בואו נחזור רגע לריבוע שאנחנו הכרנו עם המאיות שלנו. כמה הם חצי מתוך מאיות? אם יש לי ריבוע שלם של 100 מאיות, אז חצי ממנו יהיה 50 מאיות. ואם מאית אחת היא 1%, אז 50 מאיות יהיו 50%. עכשיו, אתם מתרגלים. אתם צריכים להביא את המחברת שלכם וכלי כתיבה, ומה שאתם צריכים לעשות כרגע, יש לכם פה 4 צורות, וחלק מתוך הצורות צבוע. אתם צריכים לכתוב במחברת מהו האחוז שמתאים לחלק הצבוע בכל אחת מהצורות. אני אתן לכם כרגע דקה לעבודה שקטה, ואז אנחנו נחזור לתשובות. אני אתן לכם עוד דקה לעבוד, אני בטוחה שלא כולם הספיקו בזמן שנתתי. כל הכבוד על העבודה הרצינית, ועכשיו אנחנו נראה את הפתרונות ואתם תוכלו לבדוק אם צדקתם. אז בואו נראה. בציור מספר א' יש לנו ריבוע כמו כמו שראינו בתחילת השיעור. מספר החלקים, מספר הריבועים הקטנים הצבועים בתוך הריבוע הגדול הוא 75 ריבועים. מכיוון שהריבוע מחולק למאיות, 75 מאיות הם 75%. בריבוע השני יש לנו 2 שורות בדיוק צבועות. 2 שורות הן בדיוק 20 משבצות. 20 משבצות מתוך 100 הם 20 מאיות, שהן 20%. מה קורה לגבי צורה ג'? בג' יש לנו עיגול. חצי מהעיגול צבוע. זוכרים שעשינו את התרגול הזה קודם עם עיגול? ואמרנו שבעצם חצי שווה ל50 מאיות, ולכן החלק הצבוע שווה ל50%. מה לגבי ד'? על זה לא דיברנו בכלל. היו לנו ריבועים, היו לנו עיגולים, אבל עננים לא היו לנו. אבל מה אנחנו רואים על הענן הזה? אנחנו רואים שהענן הזה כולו צבוע. ואם כולו צבוע, כל הצורה כולה צבועה, זה אומר ש100% מהצורה צבועה. הצלחתם? עניתם נכון? אני מקווה שכן. בואו נמשיך עכשיו קצת הלאה. יש לנו איזשהו מושג לגבי האחוז, אנחנו כבר יודעים לתאר, לראות חלקים ולתאר אותם
באחוזים, ועכשיו אני רוצה לראות אם אתם תצליחו להשתמש באומדן ולהעריך חלקים באחוזים. אז בואו נסתכל רגע על התמונה שיש לנו כאן. יש לנו כאן שני מלבנים. בכל אחד מהמלבנים, חלק שונה מהמלבן צבוע בכחול. בואו נסתכל כולנו רגע על המלבן הימני. מה אתם אומרים על המלבן הימני? איזה חלק מהמלבן, צבוע, ואנחנו רוצים לבטא את החלק הזה באחוזים. האם 1% מהמלבן צבוע? 100% מהמלבן צבועים? או 10% מהמלבן צבועים? נהדר. ראינו שכל הצורות שהיו צבועות כולן במלואן, ראינו את זה בריבוע, ראינו את זה בעיגול, וראינו את זה אפילו בענן. כל הצורות שהיו צבועות במלואן הן 100% מהן צבוע. בואו נראה את המלבן השמאלי. במלבן השמאלי, כמעט כל המלבן צבוע. מהו החלק שמתאר לנו באחוזים שכמעט כל המלבן צבוע? האם זה יכול להיות 20%? מעט מדי, נכון? האם זה יכול להיות 60% או שאולי זה 90%? אם אמרנו ש50% הם חצי, אז 60% הם קצת אחרי החצי. האם אנחנו יותר קרובים לחצי או יותר קרובים לשלם כולו? אנחנו יותר קרובים לשלם כולו, ולכן התשובה הנכונה תהיה 90%. כל הכבוד לכם. מוכנים לתרגל עוד? ממשיכים. יש לנו מלבן נוסף. שימו לב למלבן הימני. במלבן הימני, מה תהיה התשובה הנכונה? האם 20% מהמלבן צבוע, 50% מהמלבן צבוע, או 40% מהמלבן צבוע? מה אתם אומרים? הקו השחור שנמצא באמצע מסמן לנו בעצם מחצית מהמלבן. זה אומר שהקו הזה בעצם שווה ערך ל-50% מהמלבן. האם החלק הצבוע גדול או קטן מ-50%? נכון מאוד, הוא קטן מ-50%. גם שתי התשובות אבל האחרות שיש לנו כאן הן קטנות מ-50%. יש לנו כאן אפשרות של 20% ויש לנו כאן אפשרות של 40%. אז מה מתאים? האם החלק קרוב ל-50% או שהוא קצת יותר נמוך מ-50%? אתם צודקים, הוא באמת יותר נמוך מ-50%, הוא לא כל כך קרוב אליו, ולכן התשובה הנכונה תהיה 20%. בואו נראה את המלבן השמאלי. במלבן השמאלי זוכרים את הקו שדיברנו עליו? מהו הקו הזה? 50%, מצוין. אז מה התשובה המתאימה למלבן הזה? איזה חלק מהמלבן צבוע? האם זה 90%? לא, זה לא 90%. 60%, מצוין, 60% מהמלבן צבועים. מה למדנו היום? עשינו הרבה מאוד דברים בשיעור הזה. למדנו שאחוז הוא בעצם מאית, משלם, אבל זה יכול להיות גם מכמות כלשהי. אני יכולה לדבר על אחוז מכיתה, אני יכולה לדבר על אחוז משקית של סוכריות, אני יכולה לדבר על אחוז משקית של אורז, או כל דבר שהוא. אבל במקום לומר שמאית אחת צבועה, אני פשוט יכולה להשתמש במושג אחר ולומר שאחוז אחד צבוע. למדנו, מצאנו אחוזים שצבועים בדרכים שונות ובצורות שונות. ולקראת הסוף גם השתמשנו באומדן כדי לנסות ולזהות איזה חלק מצורת צבוע ולתאר את גודל החלק הזה באחוזים. אנחנו לא מסיימים לגמרי, אלא מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נעבור למשימת תרגול. שימו לב, מה שאני רוצה שתעשו עכשיו הוא משהו קצת יותר יצירתי. אתם צריכים לקחת עכשיו מחברת או כל דף חשבון שהוא שיש בו משבצות, ואתם צריכים לסרטט במחברת ריבוע שאורך הצלע שלו היא 10 משבצות. זה אומר שאנחנו נקבל בעצם את אותו ריבוע שראיתם בתחילת המצגת, של 10 טורים ו10 שורות, ונקבל 10 משבצות קטנות בפנים. אחרי שתסיימו לסרטט את הריבוע, מה שאתם צריכים לעשות הוא לצבוע 68% מהריבוע בדרכים שונות ויצירתיות. מה זה אומר 68% מהריבוע?
כמה אנחנו צריכים לצבוע? אז רגע, בואו נזכר. סרטטנו ריבוע שאורך הצלע שלו היא 10 משבצות. זה אומר שסך הכל בתוך הריבוע הגדול יש 100 משבצות. משבצת אחת שווה למאית אחת. מאית אחת היא 1%. זה אומר שבתוך הריבוע הגדול יש לנו 100%. אם אני מבקשת לצבוע 68% מהריבוע, זה אומר שאתם צריכים לצבוע כמה משבצות? 68 משבצות, נהדר. מה שחשוב הוא שתצבעו 68 משבצות, אבל זה לא ממש משנה איך תצבעו אותם. ולכן, פה המקום שלכם להפעיל את היצירתיות שלכם ולצבוע 68 משבצות באיזו דרך שתרצו. יש לכם פה דוגמה שיצר נועם, שהוא תלמיד בכיתה ה'. תראו איזה יופי של ציור. הוא השתמש, ואם תספרו ותבדקו, תראו שיש כאן 68 משבצות בדיוק. גם כאן בציור הזה צבועים 68% מהריבוע. אז אני מקווה שנהנתם ולמדתם, ואני מאחלת לכם המשך יום מקסים. להתראות. שלום לכולם, לי קוראים רבית ואני מורה למתמטיקה. אתם מוזמנים להצטרף אליי היום לשיעור בנושא הממוצע. יכול להיות שחלקכם כבר למדתם על ממוצע וחלקכם עדיין לא, אבל זה לא נורא. השיעור יתאים לכולם. מה נעשה בשיעור? אנחנו נראה היכן מופיע המושג ממוצע בחיי היום-יום. אנחנו נמצא קשר בין פומלות, משפחה וממוצע. אני מבטיחה לכם. נסכם את השיעור ובסופו אתם תקבלו משימה לתרגול. במהלך השיעור אתם תידרשו להשתמש במחברת ובכלי כתיבה. אז מי שעדיין לא הכין, זה הזמן. קחו כמה שניות, רוצו מהר, הביאו מחברת, כלי כתיבה, ואנחנו מתחילים. תסתכלו בתמונה שמופיעה על המסך. תקראו את המשפטים השונים. אתן לכם כמה שניות ככה לקרוא את המשפט שמופיע ליד כל אחד מהאיומים. אנחנו בעצם רואים זה שהמילה ממוצע מופיעה בכל מקום, בכל אחד מהמשפטים. אלה רק מספר קטן של דוגמאות. אם אתם תפתחו עיתון, תסתכלו באינטרנט, בחדשות, בכל מיני כתבות, אתם בטח תמצאו עוד הרבה מקומות שבהם המילה ממוצע מופיעה. אבל מה זה בכלל אומר? כתוב לנו כאן שישראלים בוגרים הולכים 5,033 צעדים בממוצע ביום. אבל במד הצעדים שלי כתוב שאתמול הלכתי 8,000 צעדים. איך זה יכול להיות? זמן הצפייה הממוצע של ישראלים בטלוויזיה הוא 3 שעות ו44 דקות ביום אחד. אז רגע, אם הזמן הזה נגמר כשהם באמצע תוכנית, מה הם עושים? הם מכבים אותה? בתשע"ו, מספר התלמידים הממוצע בכיתה היה 27. אבל בכיתה שאני לימדתי באותה שנה, היו 32 תלמידים. איך זה יכול להיות? זה מעניין. כדאי שאנחנו נבין כולנו טוב יותר מהו בכלל ממוצע. וכדי לעשות זאת, אנחנו נכיר 3 משפחות. משפחת גרופשטיין, משפחת זיידנר ומשפחת חזני. אז אחרי חורף שופע גשמים שהיה לנו, הפרדס ליד הבית שלהם היה עמוס בפומלות. בעל הפרדס הזמין את התושבים שבסביבה לקטיף של פומלות. 3 המשפחות יצאו לקטיף, ולפניכם דיאגרמות שמציגות את מספר הפומלות שכתב כל אחד מהילדים של 3 המשפחות. 3 משפחות, 3 דיאגרמות. עכשיו בואו נוודא שאנחנו כולנו יודעים לקרוא את הנתונים נכון. תסתכלו על הדיאגרמה של משפחת גרופשטיין. כמה ילדים יש במשפחת גרופשטיין? כמה ילדים יש במשפחת גרופשטיין? נכון, 3 ילדים. קוראים להם דניאל, נועה ועידו. כמה פומלות כתב מתן חזני? נכון, 6 פומלות. איזה ילד מהילדים של כל המשפחות כתב הכי הרבה פומלות? נכון, מעולה, מור חזני. היא כתבה 7 פומלות. במשפחת גרופשטיין, תסתכלו רגע,
בכמה גדול מספר הפומלות שכתבה דניאל ממספר הפומלות שכתב עידו. נכון, הוא גדול ב2. עכשיו קחו לכם איזה דקה-שתיים ותחשבו כמה פומלות בסך הכל כתבה כל אחת מהמשפחות. בכל אחת מהדיאגרמות יש לכם את הנתונים של כל משפחה בנפרד, כמה כל אחד מהילדים כתב, ומה שאתם צריכים לעשות זה לחשב כמה כל המשפחה כולה ביחד כתבה. כמה פומלות משפחת גרופשטיין כתבה, כמה פומלות משפחת זיידנר כתבה, וכמה פומלות משפחת חזני כתבה. כל בני המשפחה כולם. למעשה זה לא כל בני המשפחה, זה רק הילדים. הדיאגרמה מציגה לנו רק את הילדים. בואו נראה את התוצאות. אז משפחת גרופשטיין, הילדים של משפחת גרופשטיין כתבו בסך הכל 12 פומלות, הילדים של משפחת זיידנר כתבו 16 פומלות, והילדים של משפחת חזני כתבו 15 פומלות. עכשיו נשאלת השאלה, מי היא המשפחה החרוצה ביותר בקטיף הפומלות? האם זאת משפחת זיידנר, כי שם כתבו הכי הרבה פומלות? אבל רגע, יש שם גם את מספר הילדים הגדול ביותר, זה לא כל כך הוגן. אולי משפחת חזני, שם נמצאת מור, ומור הרי כתבה את מספר הפומלות הגדול ביותר מבין כל הילדים. רגע, גם זה לא מסתדר לי, כי בעצם שקד גם שייכת למשפחת חזני, והיא כתבה את מספר הפומלות הקטן ביותר. אז מה נעשה? איך אנחנו יכולים לדעת? יש איזושהי דרך להשוואה שהיא לא תלויה במספר הילדים במשפחה? אנחנו עוד מעט נחזור לשאלה הזאת. בינתיים יש לדניאל ממשפחת גרופשטיין איזשהו רעיון. בואו נסתכל עוד פעם בדיאגרמה של משפחת גרופשטיין. דניאל מציעה לתת פומלה אחת משלה לעידו, כך שלכל הילדים במשפחה יהיה את אותו מספר של פומלות. אם באמת דניאל מעבירה פומלה אחת ממנה לעידו, כמה פומלות יהיו לכל ילד? נכון, 4 פומלות. הילדים של משפחת חזני החליטו גם הם שהם מעבירים ביניהם פומלות, ככה שיהיה מספר שווה של פומלות לכל ילד. אז כמה פומלות יהיו לכל ילד אחרי שהם יחלקו אותם ביניהם שווה בשווה? קחו לכם דקה ונסו לענות. כמו שדניאל העבירה ממנה לעידו, נסו אתם גם להעביר את הפומלות בין הילדים, ככה שנגיע למצב שלכולם יהיה את אותו מספר של פומלות. אוקיי, בואו נראה מה האפשרויות. אם מור, שלה יש הכי הרבה, תעביר לשקד 2 פומלות, ומתן יעביר לה פומלה אחת, אז יהיו 5 פומלות לכל ילד. אנחנו רואים באפור את מספר הפומלות שבעצם מור ומתן העבירו לשקד, ככה שקיבלנו 5 פומלות לכל אחד מהילדים. המספר הזה שקיבלנו, 5 הזה שקיבלנו, הוא מספר הפומלות הממוצע לילד במשפחת חזני. עכשיו תשימו לב, אף אחד מהילדים במשפחת חזני לא באמת כתב 5 פומלות. הממוצע בעצם מתאר מה היה קורה אם הם היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה. בואו נסתכל עוד פעם על 3 המשפחות. הקו הוורוד שנמצא על הדיאגרמות מייצג את הממוצע, כלומר את מספר הפומלות שהיה כל ילד מקבל אילו היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה בין כולם. במקרה של משפחת זיידנר, לכל הילדים יש את אותו מספר פומלות. 4 פומלות לכל ילד, גם בלי להעביר מאחד לשני, ולכן זהו המספר הממוצע. אצל משפחת גרופשטיין כל ילד כתב מספר אחר של פומלות, אבל מספר הפומלות הממוצע הוא גם 4. ואצל משפחת חזני, לו היו מחלקים את הפומלות שווה בשווה בין 3 הילדים, כל ילד היה מקבל 5 פומלות. אז מה אתם אומרים? מי לדעתכם המשפחה החרוצה ביותר? יש לכם תשובה? כנראה שמשפחת חזני,
כי אם אנחנו מחלקים ומוצאים את הממוצע, למשפחת חזני הממוצע הגבוה ביותר, והוא 5 פומלות לילד. בואו נראה דוגמה נוספת. גם משפחת גלילי יצאה לקטיף, אבל הפעם היא יצאה לקטיף של קלמנטינות בפרדס. זאת הדיאגרמה שמתארת את מספר הקלמנטינות שכתב כל ילד במשפחה. עכשיו השאלה, מה מספר הקלמנטינות הממוצע לילד במשפחת גלילי? אנחנו יכולים, כמו שעשינו קודם, כמו עם הפומלות, אנחנו יכולים להעביר קלמנטינות מאחד לשני, עד שלכולם יהיה את אותו מספר של קלמנטינות. אבל זה כבר מתחיל להיות לא כל כך פשוט, יש לנו כבר קצת מספרים גבוהים יותר, כמויות גדולות יותר, ואם נלך בכלל על איזשהו נושא שיש בו כמויות הרבה יותר גדולות במספרים הרבה יותר גדולים, חייבים למצוא איזושהי דרך אחרת. אולי יש לנו איזושהי דרך נוספת לגלות כמה קלמנטינות יהיו לכל ילד אם נחלק את אותן הקלמנטינות שווה בשווה. אפשר לבדוק קודם כמה קלמנטינות כתבו בני משפחת גלילי בסך הכל. אז אנחנו נחבר. שיר כתבה 11 קלמנטינות, ועוד נדב שכתב 5 קלמנטינות, ועוד עינב שכתבה 16 קלמנטינות, ובועז שכתב 8 קלמנטינות. סך הכל ילדי משפחת גלילי כתבו 40 קלמנטינות. אז אם נחלק אותם שווה בשווה בין 4 הילדים במשפחה, לכל ילד יהיו 10 קלמנטינות. כי 40 לחלק ל4 שווה 10. מספר הקלמנטינות הממוצע לילד במשפחת גלילי הוא 10. אפשר לסמן את הממוצע בדיאגרמה הקו הוורוד שמופיע, כמו שראינו בדיאגרמות הקודמות. שימו לב שמספר הקלמנטינות מעל הקו שווה בדיוק למספר המשבצות בלי הקלמנטינות שנמצאות מתחת לקו. אז מה למדנו עד עכשיו? גילינו שכדי לחשב ממוצע של כמה מספרים, אנחנו יכולים לחשב את הסכום של כל המספרים ולחלק אותו במספר המספרים. בואו נראה דוגמה נוספת, לא קשורה לפירות הדר. יש לנו את קרמל. קרמל משחק כדורסל. בדיאגרמה פה ובטבלה מוצגים מספרי הנקודות שצבר קרמל בכל אחד מהמשחקים באיזשהו חודש של משחק בשנת 2019. עכשיו אנחנו רוצים למצוא מה היה הניקוד הממוצע של קרמל לחודש באותה שנה. כדי לחשב את ממוצע הנקודות של קרמל בשנת 2019, אנחנו נמצא קודם כל את סכום הנקודות של קרמל בשנת 2019, ואז נחלק למספר המספרים, שזה בעצם מספר המשחקים, כשמספר המשחקים הוא 4. בואו נראה. אז אם נחשב את כל הנקודות, בארבעת המשחקים, הוא צבר 3, 4, 8 ו5 נקודות, נחשב אותם ביחד, נחבר את הסכום של כל הנקודות, קיבלנו 20 נקודות, נחלק את סך כל 20 הנקודות ל4 משחקים ונקבל 5. ממוצע הנקודות למשחק של קרמל בשנת 2019 הוא 5. אפשר לראות את זה גם בדיאגרמה אם אנחנו נעביר משבצות בין העמודות כמו שעשינו עם הפומלות. אם אנחנו נעביר את הנקודות למשבצות שבצד שמאל, אתם רואים יש משבצות סגולות שמסומנים עליהן X'ים. אלה הנקודות שאנחנו נעביר לעמודות של משחק 1 ומשחק 2. אנחנו נגיע לקו אחד שהוא מגיע לגובה של 5. עכשיו אתם תתרגלו. מה שאתם רואים כאן זה תוצאות המשחקים של קרמל בשנת 2018 בחודשים ינואר, פברואר ומרץ. אני רוצה שאתם תחשבו את הניקוד הממוצע של קרמל למשחקים בכל אחד מהחודשים. כדי שתעשו זאת, אני מזכירה לכם את הדרך שלנו. אפשר למצוא ממוצע על ידי חישוב. מחשבים את הסכום של כל המספרים, זאת אומרת אנחנו צריכים לחשב את סכום כל הנקודות שקיבל קרמל במשחק, ואז אנחנו נחלק אותו במספר המספרים. זאת אומרת, נחלק אותו במספר המשחקים. יש לכם 3 דקות לעבודה, צאו לדרך.
אנחנו ממש בסיום הזמן. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. יופי, אז בואו נבדוק ביחד את התוצאות. בחודש ינואר, סך כל הנקודות שקלה כרמל הוא 28. אם נחלק אותם ל4, נקבל 7. מספר הנקודות הממוצע לחודש זה הוא 7. בחודש פברואר, סך הנקודות שקלה כרמל הוא 40. במהלך החודש היו 5 משחקים, אז 40 נחלק ל5 שווה 8. מספר הנקודות הממוצע של כרמל לחודש זה הוא 8. שימו לב, יש כאן 2 משחקים שבהם כרמל קיבל 0 נקודות. משחקים אלו לא משנים את סכום הנקודות שצבר, אבל הם עדיין משחקים שבהם הוא שיחק, ולכן יש לספור גם אותם כשמחלקים למספר המשחקים. בואו נעבור לחודש מרץ. בחודש מרץ, בכל אחד מהמשחקים קלה כרמל 9 נקודות. כלומר, חלוקת הנקודות שווה מלכתחילה, ולכן הממוצע שווה ל9. אז בואו נעשה רגע סדר ונראה מה למדנו היום. למדנו שאפשר לחשב ממוצע של מספרים באופן הבא. מחשבים את הסכום של כל המספרים ומחלקים אותו במספר המספרים. בין המספרים יכולים להיות מספרים קטנים ומספרים גדולים מהממוצע. לפעמים יכולים להיות גם מספרים שהם שווים לממוצע עצמו, ולפעמים לא. השיעור שלנו למעשה הסתיים, אבל עכשיו אני משאירה לכם משימה לתרגול, ואני רוצה להסביר את המשימה. שימו לב, לפניכן 2 משימות. במשימה הראשונה אנחנו ממשיכים את המשחקים של כרמל. יש לכם את ממוצע הנקודות של כרמל במשחקים לחודשים אפריל ומאי. עליכם לחשב את ממוצע הנקודות של כרמל בכל אחד מהחודשים האלה. במשימה השנייה יש לנו את 3 משפחות שיצאו לקטיף של קלמנטינות, משפחת אילן, גלעד וברקאי, ועליכם לחשב מהו מספר הקלמנטינות הממוצע לילד בכל אחד מהם. שיהיה לכם בהצלחה, עבודה נעימה, ולהתראות.